כן. אומר הרב כאן, נוהגים בהם כבוד של בתי הכנסת, לכבדן ולרבצן. בזמנם, שהיה להם גם כן, לא היה ריצוף, אז היו זורקים, שופכים מים על הקרקע, או יין היו, גם כן. אז נוהגים, כדי שזה לא יעשה אבק. בטח, שלא יעשה. יין, היו שופכים שיריח טוב גם בנוסף. לא, אין בל תשחית בזה. היו מוכנים לשלם, כתוב בגמרא שהיו מוכנים לשלם על יין בשביל לשפוך על הקרקע יותר מאשר בשביל לשתות, אתה יודע? זה היה יותר יקר, זה לא בל תשחית. שיהיה ריח על הקרקע. כן, מזלפין יין על הקרקע היו. אתה מבין את זה? לא מכיר את הבעיה. אתה לא מבין את זה. יין בזמנם גם יקר מאוד. אז הוא אומר שאם האדם היה מוכן שיתנו לו כסף לשתות, לא לשתות יין, לשפוך על הקרקע, אבל לא לשתות יין. כן. לא, אז לא היה מרוצף. העולם לא היה מרוצף. היום הכל מרוצף. אז אם תשפוך יין, רק יהיה לכלוך. יהיה תנופת, אבל דבק והכל. אבל בזמנם זה ככה היה. יש גמרא, מסכת פסחים, ככה אני זוכר את הדבר הזה. תביא פסחים משם, אני אקרא לך, מפה. יש לך פה שס קטן. הנה, הוא יביא לנו, הרב לוי. אתה יותר צעיר ממנו. אולי אתה גם זקן, ואני לא יודע. תביא פסחים, נראה איך נראה. אני אקרא לך בפנים את הגמרא הזו שתדע. בינתיים, עד שהוא יביא, אז נוהגים להדליק נרות בית הכנסת. הנה, הביא לי פסחים. כן, הנה אקרא לך את זה עכשיו. אתה רוצה לדעת את זה? תראה, הנה, קורא לך עכשיו. תשמע. כן, הנה פה זה. כאן דנים, הגמרא כאן דנה בדבר, בעריכות הזאת. הנה. דנים פה להפסד מועט, להפסד מרובה. אומרת הגמרא, יין בכלי מאוס, למה ראוי? תראה מה כתוב. אז יין ראוי לזילוף. וכי תמה זילוף לב מלטהי, לזלף על הקרקע זה לא משהו. זה לא כל כך חשוב. כן? הרי מדובר פה, אם יש לך שמן תמה, שהוא של תרומה, מה אתה עושה איתו? אתה מדליק בו. שיהיה אור, להנות מהאור. אין לי חושך שלי בבית. בזמנם לא היה להם חשמלים. אני רוצה להדליק שיהיה לי אור. מותר? מותר להדליק. כן, מותר ליהנות מזה. שמן תמה. שמן טהור. נטמע. שמן של תרומה שנטמע. כהן מדובר. כי שמן טהור אסור להדליק אותו. אם אתה כהן, ואני נתתי לך שמן טהור כתרומה, אסור לך להדליק את זה. זה בזיון. תאכל את זה. בטח. שמן זית או כל שמנים אחרים. בפרט שמן זית, שהתרומה שלא דאורייתא. ושמן טמא, נטמע לי השמן, מה אני אעשה? נגע בו בן אדם שהיה בידו שרץ, נגע, היה טמא שרץ, ממת בכלל כמו היום. היום יש כהנים, מחלקים להם שמן טמא, אתה לא יודע? כן. כהנים כותבים הודעה בבתי הכנסת, בתי המדרש, בכוללים, שמישהו כהן יבוא ייקח. נותנים להם כמה ג'יריקנים של שמן זית טמא. אבל צריכים לעשות תרומת מעשר. אסור לזרוק את זה. נותנים את זה להם. והם מדליקים את זה נרות חנוכה. נרות שבת, לא, זה בעיה להדליק את זה. אבל נרות חנוכה אפשר להדליק. למה? אין מדליקים בשמן שריפה ביום טוב, זה שמן שריפה. ביום טוב אתה הולך מדליק ובינה? אז לא. אבל נרות שבת, נרות חנוכה, למה לא? תדליק בזה. זה בשמן טמא. מה עושים ביין שנטמע? היה לו חבית יין של תרומה, והיא נטמאת, מה יעשו איתה? אומרת הגמרא, ראוי לזילוף. מה זילוף? לשתות את זה אסור. מישהו אוכל תרומה טמאה, חייב מיטה בדי שמיים. אבל אני אשפוך את זה על הקרקע. וכי תמה זילוף לב מלטהי, מה זה לזלף? זה לא משהו. ואמר שמואל משום רבי חייא, שותים מילוג בסלע, ומזלפים מילוג בשתיים. ראית מה זה? בשביל לשתות, מה שנמכר בסלע לוקחים. אם אתה, מה שנמכר בשתי סלע, יותר יקר פי שניים, היו מזלפים על הקרקע. נוח לקנות לוג בשני סנאים לזילוף, משל לקנות אותו לשתייה. אומר, היין הבזול, מי שאינו עשיר, לוקח יין בזול לשתייה. ויין יקר בשביל לשפוך. ככה כל השנה. כן. נהיה ריח, לא בוץ. יודעים איך לזלף. היו זולפים בפינות וזה, לא בכל המקום. היו יודעים, או תחת המיטה, יושבים על השולחן, תחת השולחן זורקים יין. יעשה ריח טוב. היו קונים יין שיש לו ארומה טובה. אתה מבין? לא יין בזוי. ככה היה. ככה הגמרא אומרת, הנה, זה עדות. שהיו מזלפים יין על הקרקע. או מים, כשלא היה להם יין.
ונוהגים לדלוק, אני אחזר לעניין שלנו, נוהגים להדליק נרות לחבדן. זה העניין שהדלקת נרות יש לה מעלה גדולה מאוד. אם אדם מדליק נרות בית הכנסת. היום גם כן, על פי שהיום יש חשמל, בכל אופן יש עניין גדול. שאדם ידליק נרות כאן, אתה רואה? לנשמת הצדיקים. זה הצעה, זה הצעה שלך, הצעה יפה, שלא התקבלה, רגע, שלא התקבלה על ידי גדול ישראל. זה לא צריך להועיל. העניין הוא לא דווקא אור, מבחינת שייתן לך לאפשרות לקרוא בזה. לא. מבחינת כבדו השם באורים. כמה שיש יותר נרות, שאתה תיכנס לבית עכשיו פה. יש שם נר? אין. ויש נר דולק, אתה תהיה לך הרגשה יותר טובה, נכון? בוודאי. בפרט, אצל אשכנזים יש להם את העמוד. מעל העמוד יש נרות. אז ידרגלו לזה. למה לא? אני ממליץ מאוד מאוד שכל בית הכנסת, אם אני היה לי בית הכנסת שלי, הייתי מסדר שם. לא פינה, אני הייתי עושה... סכנה. אני הייתי עושה... למה סכנה? תיכנס, איך אני אגיד לך? תראה, תיכנס לבית הכנסת צדיגורה, ממש טוב מאוד שם. יש שם מקום עם מדרגות, שמים שם נרות. אתה נכנס שם ליל שבת להתפלל למנחה ערבית, הכל מלא נרות. איזה יופי זה. של שבת, אתה מבין? בפנים. נרות, לנו שמת כל מיני אנשים, כל מיני צדיקים, או כיפור, אתה נכנס לשם, הכל נרות, איזה יופי זה. וכן כל השנה כולה, למה לא? זה עניין גדול להדליק נרות. תדע לך, אני ראיתי גדולי הרבנים, הרב יצחק כדורי ועוד צדיקים. למה בחמש? איך? למה בחמש? לא, כל אחד במדליק, כל אחד מדליק. אתה תדליק בשביל האנשים שאתה, יש לך בשבילם השכרה. והוא ידליק. הם תופסים שתי נרות. נרות, השולחן בלי נרות. למה? מה צריך את הנרות? תראה איזה חשמלים יש בחתונה. אתה רואה, יש בזה יופי. זה כבדו השם באורים. עכשיו, מה שכבודו שאל, מה נר חשמל? אז יש, דנו בעוסקים בדבר הזה. אומרים, אנחנו נשארים במה שהיה בדורות הקודמים. כי יש עניין שהנשמה נתפסת על הנר. אתה יודע, הנשמה אין לה על מה להתפס. והיא נתפסת על הנר שיש לו פתילה. לא, זה לא נתפס עליו. שום דבר, זה בשביל כבוד. אבל לא נתפס עליו שום דבר, כי בחשמל אין לזה כלום. צריך שיתפס אש, אש ממש, כי כוח הנשמה היא אש. ברגע שהיא נתפסת על הנר, אז זה נתפס. אתה רואה רשבי, מדליקים בשבילו נרות, מדליקים בשבילו מדורות. למה? נשמתו גבוהה מאוד, אז עושים את הנר שלו גדול יותר. למה? בואו נעשה תיאורה יפה, נעשה זיקוקים וגמרנו. איזה זיקוקים? זה שטויות. כולם מדליקים, לוקחים שמן, שמים עליו, צמר גפן, מדליקים אותו בכבוד. מה הסיבה? זה נותן יותר כבוד. זה האור הגדול. אם אתה רוצה הצלחה באמת, אני אומר לך. אם אתה רוצה הצלחה בכל מיני עניינים, תדליק נרות הצדיקים. תדליק נרות, נר אחד כל יום תדליק, למשל, של כל מתי ישראל. אין מי שידליק בשבילם. אחד. כמה עולה חבילה של נרות? 8 שקל, 7 שקל. שמה 50 נרות. לא, בית הכנסת. תבוא לבית הכנסת, תדליק נר אחד בשביל כל מתי ישראל. למה לא? ועוד נר אחד תדליק בשביל עוד צדיקים. אם זה יום הפטירה שלהם. לא, בשביל מה ביחד צריך אותם? כי תעשה נר אחד ביוחד בשביל הצדיקים. אתה מבין? אתה מבין? תקין כל יום מה יש, אם אתה יכול, כל יום. בבית אין בזה עניין. אתה מבין? יש בזה חשיבות. כמה זה עולה נרות? כל החבילה עולה 8 שקלים. זה לא כסף בכלל. אתה מדליק כל יום 2 נרות. מה זה? זה טוב מאוד. אחד נר לצדיקים. למשל, צדיק אחד מיוחד. יום פטירתו, נגיד היום. היום, מי נפטר היום? אני לא יודע. אז מה יש? תדליק בשבילם. מי הרב מי? זה בלילה. עכשיו מה? כן. אתה מבין? אחד אמר לי, תדליק נרות למי שאף אחד לא מדליק עליו. כמו למשל, רבי יוחנן בן זכאי. מי שמע עליו? מי חושב עליו? אתה מבין? שים לו נר אחד. ואתה צריך. כן, צריך, צריך. כן, צריך. זה לכבודו. אפילו אתה יכול להגיד לעילוי נשמתו. למי אתה לא יכול להגיד לעילוי נשמתו? רק לאבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, דוד המלך. זה לכבוד. ככה בן ישחי כותב, עושה חילוק. כמה שאתה רוצה. למה כי הוא בדור אחר, בדור הרחוק יותר. ככל שהיו רחוקים מדורו של משה רבנו, צריכים אותנו. כן, כל אלה שהיו בבית שני ולא בבית ראשון. אפילו, אפילו, כולם צריכים. רק תראה שאתה לומד, עברתי עכשיו נושא רגע אחת, שאתה לומד, הנה, אני עונה לך. אני עונה לך, שאתה לומד, דקה, אני אענה לך. דקה, אני כבר אגיד. שאתה לא קורא בליל ראש, יום ראש שנה, ליל ראש שנה, אתה קורא שם מה שהביא הרב לשון חכמים, הרב בן ישעי. בזכות זה, תן לנו זכות זה. בזכות מחיהו בן ימלא. אתה מכיר את מחיהו בן ימלא?
אתה אפילו לא מכיר אותו. מיכאיהו בן ימלא, אתה מכיר אותו? זה נביא אחד. נביא. אתה שומע עליו, אתה יודע מתי? בליל ראש השנה. שאתה קורא, בזכות זה, תן לנו בזכות זה, על השולחן, אז אתה מזכיר אותו פתאום. רבי ידע בן פטרה, אתה, איפה הוא בכלל? שמעת עליו, יש רבי יהושע בן פטרה. גם כן. אלה תנאים, אפילו אתה לא יודע איפה הם קבורים. אתה לא יודע מה איתם. הם צריכים אותך, הם צריכים תמיד אור. אז אתה מבין, אתה מדליק בשבילם. אז הם לא הרוגי מלכות, מה שאמרתי עכשיו. כן, גם, למה לא? כולם צריכים עזרה, גם רבי עקיבא צריך עזרה. כולם צריכים, הוא מחפש את התורה שלנו. אני אומר, כן, לפני התפילה. אתה בא לבית הכנסת, לפני התפילה, תשים נר אחד, שני נרות. אז אל תדליק שם. למשל, אני מתפלל בבית הכנסת האשכנזים. שם אנשים מדליקים. תבוא לשם, תראה, מדליקים. נוהגים שם. אבל אם אתה רוצה, תבוא את כסף כזה, תפלל שם. תדליק אחד לכבוד נשמת קומת ישראל. אז הם מחזיקים לך טובה גדולה. ועוד נר אחד, למשל, תבחר לך איזה תנה שאתה מתקרב אליו, קרוב אליו. נגיד, לא רבי מאיר ורבי שמעון בר יוחאי, זה עם כולם. כולם מדליקים בשבילם נרות ולסוף כל השנה כולה, נכון? תקע לך תנה כמו רבי חנה בן זכאי, כמו רבי דב בן תימא, כמו רבי חנה בן עקשיא, כמו אבאי ורבא. כן, תבקש. מה יש? אז מה? מותר לי, כתוב. הנותן סלע על מנת שיחיה בניי, הרי צדיק גמור. מה קרה? למה לא? כתוב שולחן ערוך? כתוב, חלס. תבקש, תגיד לו, תגיד לו לכבוד זה, שייתן לך ישועה, שייתן לך זה. תדעו לכם, העניין של הנרות דבר גדול מאוד. לא צריך, אתה לא יודע מתי פטירתו, אתה יודע מתי יפטר רבי יוחנן בן זכאי? לא יודע אני. לא יודע, באמת אני לא יודע, אף אחד גם לא כתב. אתה מבין? כן, הוא קבור בטבריה. תדע לך, תדע לך שיש סגולה גדולה. כן, תדע לך שיש סגולה גדולה מאוד להיות אצל הצדיק הזה. תדע לך, רבי יוחנן בן זכאי. תדע לך שיש סגולה גדולה להיות אצלו. הוא נשיא הסנהדרין. ואומרים שם יש שעות גדולות, אנשים מזלזלים בזה. אנשים באים לרמב״ם ועושים לו איזה נשיקה אחת והולכים הביתה. העיקר לרמב״ם. לא, הרמב״ם גדול, ענק הרמב״ם, אין מה לדבר. אבל רבי יוחנן בן זכאי היה תנא. תנא אילקי, ידע הכל, התורה כולה. לא, לא, תנא, הרמב״ם תנא, מה פתאום? מה, הרמב״ם לא תנא. אתה מבין? זו מעלה גדולה ועצומה להיות אצלו. ובפרט שהמקום הזה, ברור שזה המקום שלו. אין לנו ספק בכלל. כותב רבנו הרי, ודע לך שרבן יוחנן בן זכאי קבור בחצר רמב״ם. אז גמרנו, די. זה מקום 100%. השאר אני לא יודע. מי שקבורים לידו... בטח, תדיק, יש שם נר אחד. כתוב שם, אם יכבה הנר, נא להתקשר בטלפון זה וזה. יש יהודי אחד שהוא דואג שיהיה דולק נרות אצל כל הצדיקים. אם אתה רגיבות צדיקים, כן. תמיד תדיקים נר אחד שם. תמיד יש נר. כן, תדיק נר כבוד הצדיק הזה. שמה, כן, יש שם מקום לשים נרות, ותדיק נר כבוד הצדיק הזה, זה מעלה גדולה מאוד. בפרט כל השנה אני אומר, שתחפש צדיקים, אני קראתי בספר של הרב ציון אבא שאול, אני שמעתי את זה בחייו שסיפרו בשמו את זה. אבל הוא אומר, תמיד תחפש לך רבנים וצדיקים שאף אחד לא מכיר אותם. והם מחכים למשהו. תזכיר אותם. הוא תמיד היה מזכיר צדיקים שאף אחד לא יודע מהם. שאז הם מחזיקים טובה על הבן אדם. אתה עכשיו מדליק נר לכבוד רבי יוחנן בן זכאי. תגיד לי, מתי בשבועות האחרונים שמעת רבי יוחנן בן זכאי? לא שמעת, לא סיפרו עליו. אבל אתה לא קורא משנה באבות, רק פעם בשנה. אז אתה איפה זוכר אותו? רבי מאיר, כל יום אתה שומע אותו. הוא גם במשנה לא מופיע הרבה. שמעון כל יום. רבי יהודה כל יום. הרמב״ם כל יום. מרן שולחן ערוך כל יום. בן ישעי כל יום. כף החיים כל יום. מגן אברהם כל יום. בסדר, הם זכו. רבי חלה מהקשה הכי הרבה. הוא זכה. הנר זה דבר רוחני. זה אש. נתפסת. ואז שאתה עומד על ידו ואומר פרקי תהילים על יד הנר הזה ומבקש בקשה, אז הוא מוכן להשיע אותך. בזכותו תקבל ישועה מהשם יתברך. לא, בבית זה... אתה מדליק נר לכבוד בית הכנסת. כבדו השם באורים. בית הכנסת זה יש לו אור. יש לו מעלה. אתה מבין? אז כמה פעמים שמעת את הצדיקים האלו? רבי ישוע בן בטרה, מתי שמעת אותו? מי שקורא מסכת שבת כל שבת, פעם אחת קורא אותו. ולא שומעים עליו בכלל. רבי יוסף בחלפת. מאיפה אתה שומע אותו בכלל? הוא היה גאון הגאונים. נו. אבל שאתה מפרט,
אתה מפרט אחד אחד, זה מעלה יותר גדולה. אתה לא יודע שהעיראקים הם מפרטים צדיק צדיק, לא ראית את הספר הזה? הם מדליקים בערב ראש חודש ניסן נרות לכל הצדיקים, אתה לא יודע? קוראים לזה, גם המצרים עושים את זה. אומרים, קוראים לזה סדר תאוחיד. זה סדר הייחוד לראש חודש ניסן, והם מדליקים הרבה נרות באותו לילה. לא, בשביל מה? תדליק נר לצדיק אחד. גם אתה יכול, אבל אתה יודע שאתה מפרט, זה יותר חשוב. אני ראיתי רבנים גדולים, אני לא אומר לכם את השמות שלהם, שהם מדליקים נרות הרבה לצדיקים. אני אגיד לכם מי שנפטר, הרב יוסף דיין היה עליו השלום. אתה יודע כמה נרות היה מדליק ביום? בלי סוף. לא, גם בביתו מדליק היה, היה לו חדר טוב, הוא היה לומד שם. היה לומד שם. וגם בית הכנסת היה לו מקום מיוחד. בן עזר אהרון היה מיוחד, אתה יודע, והיה מדליק שם. ועוד צדיקים, אני ראיתי את הרב הזה גם מדליק. הרבה נרות, אתה יודע, זה אבא של הרב מנהר שלום, אתה יודע. הרב שלום, גם כן. מדליק הרבה נרות הצדיקים, תדע לך. כל הזמן, כל הזמן מדליק נרות, כל הזמן. כן, מנהר שלום. ועוד, עוד הרבה, אשריהם. זה מעלה גדולה. הרב כדורי היה מעלה. כן, אני הייתי, נכנס הרב כדורי, אני זוכר את זה. היה אומר לי, אני קבוע, יש לי שלוש נרות. אמרתי אותו, רב שני, אומר, רבי מאיר חייב לקבל אחד. רבי שמעון עוד אחד, ולכל ביתי ישראל עוד אחד. קבוע, היית נכנס לבית שלו, היינו מתפללים אצלו, כל יום, היינו, בשמן זה היית עושה את זה. היינו מתפללים אצלו, מנחה וערבית, קבוע, משך כמה שנים, למה הוא לא היה, הוא היה חולה. אז היינו מתפללים אצלו מנחה וערבית, היינו רואים, אני הייתי שואל אותו כל דבר. אתה מבין? היום תדליק נר לצדיק, בלי נר זה לא עובד. כל הזמן, הוא היה מדליק נר לצדיקים. טוב, יש תשובה של מרן הרב עובדיה יוסף עליו השלום. הוא אומר, אם אתה מדליק נרות לצדיקים, או נרות ליורצייט והזכרה, תדליק בית הכנסת. אבל יש מדליקים שאתה לא מסכימים שאתה תדליק שם. אתה יודע, מקום שמדליקים מסכימים? מה אומר? לא צריך צדקה. נר זה דבר אחד, וצדקה דבר שני, ולימוד זה דבר שלישי. כל אחד יש לו את המעלה שלו. מה? הגבאי, אתה תגיד לגבאי, הנה, פה עשו, תראה, פה עשו זכוכית מיוחדת, וגם שם בסוף עוד אחד, תראה, יש עוד אחד שם גם. טוב, תבוא לפה. תדליק נר. גם ביזדים שמעתי, יש מקום בהדלקת נרות. גם הם הבינו שזה חשוב. אתה רואה, יש אזכרה, הלילה יש אזכרה של הרב אור שרגע, כן? הם לא ימכרו נרות לצדיק? ימכרו. ואנשים לא ישלמו בשביל זה? יש עניין להדליק את הצדיק? יש, אתה רואה? לא רק זה, למה היה פטירה של הרב שרעבי, לא ידליקו, עוד מעט פטירה של בבא סאלי, לא ידליקו נרות, לא ימכרו, אז לא מעלה. נרות זה מעלה חשובה. בפרט שמדליקים אותם בית הכנסת. אומר הרב, אחרי שחרבו בתי הכנסת בעוונות לפעמים, אז יש להם קדושה כל הזמן, ואנחנו מכבדים אותם. לכן, לא נכנסים לשם, לא מבזים את המקום, מכבדים מאוד את המקום כמה שאפשר יותר, בית הכנסת, זה בית הכנסת. כן? אפילו אם אין כסף לבנות המקום. מה, עוונות הרבים, אין כסף. בכל אופן, משאירים את זה ככה, כדי שהעם יראו שזה הרוס, ויבואו ויבנו את זה. לא משנה, בכל בית הכנסת בעולם, בכל מקום שלא יהיה, את הכנסת נשאר בקדושתו לעולם, עד שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, להביא אותם לארץ ישראל. כן? זה בית הכנסת. ככה זה מעלתן גדולה מאוד. יש היום הרבה אדמו"רים, שהם הולכים עכשיו לחוץ לארץ, והם משפצים את בתי הכנסת של המשפחות שלהם, כשהיו באירופה. כן, המעלה גדולה, ורוצים לעשות שם לימוד ותפילה והכל. זה ערך עצום לשמור על קדושת בית הכנסת. כמה שמחה יש שבנו את בית הכנסת חורבת רבי דחסיד, כבר כמה שנים. ויש הרבה שנים שבנו את המקום הזה. אולי משנת תפשין עין, כבר 7 שנים שבנו את המקום הזה. כמה שמח על זה אז הרב אלישיב זצ"ל. איזה שמחה היה לו שבנו את בית הכנסת הזה מחדש. בהתחלה היה רק קשת אחת, אתם זוכרים? אחר כך בנו את הכל, ועשו אותו קומות, ועשו אותו יפה. זה היה מעלה גדולה. זה מוסכם שכל הבתי כנסיות בארץ הארץ יוצאים מדרשות שהם דין של קדושת ארץ ישראל? לא, לא. בתי כנסת בחוץ לארץ יש להם דין של תנאי. כלומר, אם אתה בונה בתי כנסת בחוץ לארץ, אתה יכול לבנות אותו על תנאי, שאם וכאשר נעזוב, אז זהו, עוזבים. כתוב שיש, כתוב במפורש, עתידים, לא בגמרא, בגמרא אין את זה. כתוב, וזה במדרשים האחרים, שעתידים שבתי כנסת בחוץ לארץ, עתידים להיקבע בארץ ישראל. זה כתוב. אבל זה על תנאי. למשל, בית כנסת אלטנוי, אתה יודע איפה זה בית כנסת אלטנוי? זה, יש בית כנסת אחד נקרא בפראג, של מהר"ן בפראג, קוראים לו בית כנסת אלטנוי. בנו אותו על תנאי. מה התנאי? על תנאי שאם וכאשר יבוא משיח, הם יחייבו אותו להביא אותו לארץ.
אבל מה זה על תנאי? על תנאי השכמינה שיהיה אפשר לאכול שם, יהיה אפשר לישון שם גם כן. כי הרבה פעמים היה צער גדול, היו בהם הרבה, היה גירוש הרבה. והיו פתאום נכנסים לעיר הזאת אנשים מכל מיני עיירות שסילקו אותם כל מיני רשעים. אז איפה ישכינו אותם, ישכנו אותם? מישהו ייתן להם לבנות, להרחיב? אז היו שמים אותם בית הכנסת. איך ישנו שם? גברים, נשים, היו מפרידים ביניהם וזה. איך יעשו? אומר, זה על תנאי. אבל בארץ קשה לעשות בית כנסת על תנאי, ואומר מרן, בית כנסת בארץ ישראל לא מהנה שום תנאי. הבעיה שהיום, כבר אמר את זה הרב עליו השלום, הרב יעקב, אמר את זה שהיום יש בעיה. היום בארץ ישראל, כן, יש קרקעות שאי אפשר ש... לא יעשו תנאי בזה. כי הם אומרים לך תנאי, תבנה את זה על דעת, כאשר, ואם אנחנו נרצה לקחת לך את זה, אני אקח לך את זה. כן, אבל נראה על השטח, על הקרקע, הקרקע. האם הקרקע בארץ ישראל נקבע או לא? זה בעיה. אז יש, הרב, אמר הרב עליו השלום, שיש כמה דרגות של בית הכנסת. פעם אמרתי לכם את זה אולי. יש בית הכנסת פרטי, יש בית כנסת ציבורי, יש בית כנסת של כרכים, יש בית כנסת שהוא על תנאי. בקצרה, אני אגיד לכם, הבית כנסת הכי חשוב, ומעלתו גדולה מאוד, זה בית הכנסת של ציבור, שהציבור שבנה אותו, בית כנסת שהציבור בנה אותו, לא מכסף של הציבור הזה, אלא זה מכסף של כלל הציבור, ואי אפשר לעקור אותו בשום תנאי שבעולם. כדוגמת בית כנסת זכרון מיישה, כדוגמת בית כנסת מוסיוף, כדוגמת בית הכנסת זה אורח המאב, כדומה. לא, הוא נתן את זה לציבור. כתוב, לא עם אחר, עד ביד הגואל. ועכשיו, כל בית הכנסת מוסיוף חי מכספי ציבור. מכיוון שהוא חי מכספי ציבור, והוא מסר את זה לציבור, אין שום אפשרות בעולם למכור אותו. בשום אופן, אי אפשר להזיז אותו ממקומו. לעולם. אפילו יבואו שבעה טובי העיר, במעמד אנשי העיר, כל ירושלים יגידו שצריך למכור את המתכנסת הזה, בסיסיבות שהם לא הרב הראשי ולא המשיח לא יכול לבוא. זה נקבע לעולם, זה דעת מרן, וזה בית כנסת קדוש, אז הרב עליו שלום הרב יעקב היה אומר, שבית כנסת כזה התפילות מתקבלות הרבה הרבה גבוה מאוד מאוד. כיוון שאתה בית כנסת הזה הוא לא על תנאי, אז המעלה שלו עצומה ונוראה. יש בית כנסת פרטי, כמו פה, בית כנסת בורח, אבל זה פרטי. זה של הרב. זה של הרב יעקב, אני יודע, הרב עובדיה. כן, זה. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה בזה. נתנו לו את זה מתנה. כתוב את זה בטאבו על שמו, כן, ממונית. זה נתנו לו מתנה ממונית. לכאורה הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כן, שייך לבנים, כן. אולי הוא העביר את זה לרב עליו השלום כבר לפני זה. אני חושב שהוא נתן את זה לרב כבר לפני זה, נראה לי. ככה אני זוכר שאמרו, לא יודע אם זה נכון, אני לא מכיר. בכל אופן, דע לך, זה המקום הזה הוא מקום פרטי. פרטי, נפקא מינה אחרת יש פה, שיש לו קדושה מסוג אחר. קדושה גבוהה יש לו. אבל אפשר, בכיוון שזה פרטי שלו. אתה מבין? פרטי זה. מחר הרב רוצה לסלק את כולם מפה ולעשות, לסגור את המקום וגמרנו. רגע, רגע. על מנת שילמדו פה, הוא כתב לו את זה על שמו בטאבו. הוא מחר רוצה לעשות מה שהוא רוצה, אם זה יכול. הוא לא יעשה. אבל בואו נקדיש את זה בשביל שילמדו פה. כן, הוא מאמין שהרב יעשה. הוא אמר, מה שאתה הרב מבין באותו זמן לעשות, תעשה, תאר לך למשל, שיהיה מצב קשה ואין מה לאכול, אז הרב רוצה למכור את המקום בשביל לפרנס את עם ישראל, רשאי. אבל מוסיוף אי אפשר, גם יהיה רעב. הבנת את ההבדל? זה ההבדל. ההבדל זה פרטי והוא ציבורי. זה בית כנסת מוסיוף נקרא בלשון שולחן ערוך, בית כנסת של כרכים. ואי אפשר למכור אותו. אז אם אני אגיע תכף. אתה מבין? זה בית הכנסת של מוסיוף, או בית הכנסת... חבל שאני לוקח דוגמה של מוסיוף, כי אני יש לי ספקות על זה. על מוסיוף עצמו יש לי ספקות. כי יש לי קצת ספקות, לא ברור לי מה, איפה מקום מעמד בית הכנסת הזה. אולי רק א', הראשון, אולי. השאר יש לי ספקות עליו. אבל מה ברור לי, איזה בית כנסת... שנייה, אני אגיד לך עוד מעט למה. אבל מה שברור לי בבית הכנסת זכרון משה, זה פשוט לגמרי. זה פשוט, הקהל בנה אותו מכספו. מי בנה אותו מוסר הקהל? לא, לא, לא. שער הקהל, אבל הקרקע, הקרקע. הקרקע של המקום, לא ברור, לא ברור שהוא הקדיש אותה ממש. מבין? הילדים שלו רוצים כל המקום הזה בחילה. נכון. ובחרו אותו גם. ובחרו אותו. כן. לא יכול לעשות יותר. החזיר את הכסף, נכון. אז אתה רואה שהמשפחה הלכו ומכרו את המקום. לא יכלו בגלל לחץ ציבורי. אבל ברעיון הדברים, מבחינה הלכתית,
המקום לא 100% שייך לציבור. אבל זכרון משה, עוז ההורי חמה, זה ברור לכל העלמה, ואני גם הכנסתי בפנים כדי לדעת, כדי לומר לכם, שזה ודאי, ודאי בית הכנסת של ציבור של כרכים, שאין מי שתושבי המקום שיבוא יגיד, אני מוכר את זה עכשיו. אין, אין כלום. יש שם הגבאים שמינו אותם הציבור שכיום היום, כיום היום. אין מישהו שישר אומר, אני תרמתי, מה לא תרמתי. זה הפך להיות של ציבור. או בית כנסת איצקוביץ בבני ברק. היה זוג אחד, איצקוביץ, לא היה להם ילדים. הם היו גרים שם ונתנו חצר, צריף לבית הכנסת. ואחרי שנפטרו, נכנסו לבית שלהם, ומזה, וכל החצר שלהם הייתה, והם בנו אותה. זה עוד פעם הפך להיות בית כנסת של ציבור, בית כנסת כרכים, הוא קדוש מאוד. למשל, בית כנסת אור הצפון, לא ככה, למה? הקרקע של העירייה. זה חכירה. אתה מבין? הדרגה שלו ירדה. בית כנסת צדיגורה, אותו דבר. זה קרקע של העירייה. זה חכירה. מחר יכולה... אתה חתמת על זה. חתמת על זה. שקיבלת את הקרקע של בית כנסת אור הצפון, קיבלת את הקרקע של בית כנסת צדיגורה, אתה חתמת על זה. שביום שאני ארצה לסלק אותך, אין לך אפילו תביעה משפטית. לא, אבל הקרקע שלי, נתתי לך אותה... שנייה, שנייה. נכון, אנחנו עירייה, אבל אנחנו לא נקוח. נגיד העירייה עכשיו רוצה למכור את זה, בשביל שהיא עכשיו בלחץ עצום, אין לה כסף. אז אני אומר לך, הרב דיבר על זה עליו שלום בפני כמה וכמה שנים. אז אתה מבין? הוא נתן פסק, הוא אמר ששם זה פחות כזה נפקה מינה, שאפשר לאכול שם. אתה מבין, פה יש בעיה לאכול, רק מי שלומד. מי שלא לומד לא יכול. בבית כנסת זה כל משה עוד יותר קשה לאכול, כי זה של ציבור, זה קדוש מאוד. בית כנסת כמו בית כנסת אור הצפון, או בית הכנסת מה שאמרנו, סביגורה, זה חכירה. קח לך בית כנסת שפסגת זאב, קח לך בית הכנסת שנמצא ברמות, בהרנוף וכדומה, כל אלה קרקעות פרטיות של אנשים, הרי אמרה, אני מוכן לתת לך את המקום, בתנאי שאם אני אחליט תצא מפה, ואתה חתמת על כך. מי אתה, תגיד, מי אתה שתוציא אותי? לך תדון בבית משפט, אבל ברגע שהוא רוצה, אתה חתמת על כך. המקום בנוי על תנאי מלכתחילה, הקרקע היא לא שלך אף פעם. נכון שלא יוציא אותך לעולם, ולא שמענו שהוציאו מישהו, אבל... לא יוציאו גם אף אחד, אבל אתה יודע שהמקום הוא בנוי על תנאי. זה סוג אחר שמתקס. מה אומר? יזם, אני לא יודעת מצבו. נכון, אתה רואה למה הקרקע, אתה רואה, בנו בית הכנסת, הוכיחו שהקרקע כאילו של ערבי, ורצו להוציא אותם, והיה בעיות גדולות. לא יודע מה נהיה, דחו את זה בכמה זה, עד שיבנו להם חדש. אבל... כן, שייך לכלום, אז הבן שלו יבוא. כן. אבל הנקודה של הדברים היא... הרסו אותו בית הכנסת? הרסו אותו? ומה, בנו חדש? זו הייתה תקנות חדש, בסדר. טוב, טוב, מה נעשה? גם פה עשו בית הכנסת בשביל לעשות כביש, ובסוף בנו להם בית הכנסת אחר, אחר. זוכר בית הכנסת התימנים שהיה על הכביש ברחוב שמואל הנביא? זוכר את בית הכנסת התימנים? אז הרסו אותו, אין אותו היום. אבל בנו להם למעלה. כן, לא, בנו להם חדש, בוא תראה איזה יופי. תיכנס ברחוב עלי יוסף. אני יודע, אני מתכנס את הכנסת. יש בית כנסת שלה. לא היה, מה פתאום? זה היה שדה ריק. היינו עושים שם מדורת ל"ג בעומר, כבוד הרב. עזוב, אתה שואל אותי דברים של פעם. נתנו להם את המקום. קוראים לזה אוהל יונה. זה בית כנסת שלהם. קיבלו את הכסף וזהו. לא, בנו אותו, הנה, בנוי. בנוי, כל האלה שהיו מתפללים שם, מתפללים שם עכשיו. כן, כן, אותם אנשים. חלק נבחרו זקנים. כן. בית כנסת, כן, נכון. אז אתה רואה שנתנו להם. נו. טוב, אז מה זה שייך עכשיו לכאן? כן. אני זוכר, אם כבר שאלת את זה, לא, אני כבר שאלתי את זה, שמעתי, אני שמעתי את הרב עליו השלום פה, פה בית הכנסת, הוא אמר להם ככה, ככה אמר להם, בשבת, אמר להם כל מניין שנגמר, נגיד, ועכשיו שעה 9:55, תסגור את המקום. זה היה אז. כן. אבל אין נפקא מינה, לא, אני דן על קדושת בית הכנסת. טוב, נמשיך בזה מחר. יש עוד הרבה מה לפרט. מה דיני הקדושות, איך מהם בנויים. ברוך הדי לעולם, אמן ואמן.